את בעצם הביקורת צריכה להיות מותחת כנגד הליכוד. אתה בא עם רפורמה כבדת משקל. Mm-hmm. זה לא איזה רפורמה זוטה. כן. אתה הולך ועושה כאן משהו שהוא נוגע לכל תחומי החיים. ולא מתכונן. איפה ההסברה והעניין של להשגיר לאנשים או להסביר להם במה מדובר? הרי בסופו של יום חלק ניכר מתופעת החרדה שישנה כאן נובעת מבורות. נובעת מחוסר הבנת המטריה. ברור. ונובעת גם משימוש מניפולטיבי וציני שמישהו עושה בזה. תודה. אמרת הסברה? אני חושב שיש משהו מאוד חשוב. אבל שלום שרת ההסברה, גלית. אמרתי הסברה כי... זה טוב, הבית הזה הוא מוכר לי. עבדתי פה פעם. כן? כן. טוב. בשנים האמת. מה? בערוץ אחד או בתאגיד? בתאגיד, בתאגיד. אוקיי. תאמרי לי בבקשה, לא נעים אבל לדבר על דברים שקשורים למקום העבודה, אז לא נדבר עליהם, אבל נדבר על דברים אחרים. תראי, בעצם אי אפשר לבוא אלייך בטענות למה לא הייתה הסברה על הסיפור הזה. בא שר המשפטים, יריב לוין, נתן נאום, הביא פצצה לאוויר העולם, וכאילו השער נותר ריק. לא לשכת ראש הממשלה, לא לשכת שר המשפטים, אף אחד לא הכין. לא סרטוני הסברה, לא על מה אנחנו הולכים. גם למה צריך להודיע דברים? למה לא עושים דברים בצורה מדורגת? בודקים, בוחנים, איזה מין התנהלות זאת? זה לא דבר קטן של מה בכך. קודם כל, אני דבר ראשון, ברגע שהפכתי לשרת ההסברה, פניתי לייעוץ המשפטי וביקשתי. וביקשתי בתום לב, ובאמת הכנתי גאנט של הסברה, שהעיקרון המנחה שלה היה, שני הצדדים מדברים זמן שווה. איפה? יש בדיקת עובדות, סרטונים, רציתי לעשות סרטונים לרחוב, רציתי לעשות סרטונים בסושיאל מידיה, רציתי להרגיע. בינתיים עשית סרטון על הרשות הפלסטינית. רציתי להרגיע, נכון. אז את מי זה מעניין? קיבלתי מניעה משפטית. ממי? מהיועצת המשפטית לממשלה, מהגברת... מניעה משפטית מה? היא אומרת לך מה לעשות? נאסר עליי, באופן מפורש, להוציא מילה אחת כשרת הסברה ממשאבי משרד ההסברה, על הרפורמה המשפטית. זה בדיוק הרפורמה המשפטית. זאת אומרת, רפורמה המשפטית שנוגעת... את בטוחה שאת מדייקת? זה פורסם בכל מקום, בוודאי. אנשים פשוט לא יודעים את זה. נאסר עליי חד משמעית להוציא שקל אחד ממשרד ההסברה, וניסיתי לדבר אל ליבם ואמרתי להם, אנשים מבועלים ברחובות, זה לא מצחיק. אנחנו במאני טיים, הכפתור על השמדה העצמית נלחץ. אני לא רוצה לעשות פרופוגנדה, אני לא רוצה לעשות תעמולה, אני רק רוצה להביא את הרפורמה כפשוטה, עובדות עם פקט צ'קינג מעל הראש שלי. לא הסכימו לי. בדיקת עובדות. בוודאי, לא הסכימו לי. אז רגע, מה? מה שאני עושה כרגע, זה עם הסלולרי שלי ועם החבר שלי בלשכה, פרטאץ' לחלוטין, מעלה סרטונים ככל שאני... לא, אבל את מעלה היום סרטון על הרשות הפלסטינית. בכל הכבוד, את מי זה מעניין עכשיו? כרגע, זה סרטון... למה יש פה מלחמה בתוכנו? זה סרטון הסברה, אני שרת הסברה. היו כמה דברים שה-BDS עשו שאני חייבת להגיב עליהם. זה מותר לי, אגב. הסברת חוץ מותר לי, זה גם התפקיד שלי. הסברה... רק הסברת חוץ? כרגע קודם כל המילה, תסלחי לי, אני במקומך הייתי מבקשת להחליף את זה, נשמע פראבדה מברית המועצות הקומוניסטית, מה זה הסברה? באנגלית זה יותר טוב, אבל את יודעת. טוב, זה תסכימי רק באנגלית. אגב, לפיד דורש היום במכתב מהיועצת המשפטית לאסור גם את ההסברה של השגרירים, הם קיבלו איזשהו דף מסרים. כדי להסביר בחוץ את הרפורמה, את לא בכדי, אני רוצה שנסתכל רגע על התמונה ממעוף הציפור. אני אדבר קצת עלייך, אלא אני יודעת שאת לא אוהבת את זה, אבל אני חייבת. לא, לא, אל תדברי עליי, עשי לי טובה. אוקיי. בערוצים מסוימים, אנשים שהביאו רייטינג לא רע בכלל, נעלמו. לי נאסר לדבר על הסברה, לנתניהו נאסר לדבר על הסברה, לשגרירים נאסר לדבר על הסברה. יש פה התנהלות מערכתית מגובה בכוח, שפשוט מייצרת כאן אנדרלמוסיה. השרה גלית דיסטל. שהם בלתי נסבלים בעיניי. אני אומרת לך, אני בחרתי לבוא לשידור הציבורי, אני מקווה שאני לא אצטער על ההחלטה הזאת, כדי לחזק את השידור הציבורי מול בעלי הון, זה הכל. אני רוצה לומר לך, בעלי הון זכותם שאסור יהיה להגיד את זה ומותר יהיה להגיד זה, זה זכותם, זו בחירה שלהם. הציבור שצורך את האינסטורציה. הציבור, אני בשביל הציבור, אני מקווה שזה... בהזדמנות, תעדכני את השר שבמדינת ישראל חייב שידור ציבורי. תעדכני את השר. ואולי תתחילו גם... לא, אבל בואו לא נדבר עלינו, אני לא רציתי לדבר לא עליי ולא על מקום העבודה. אבל אולי תתחילו לשכנע את הציבור בליכוד. אני אומרת דבר כזה. אני, יש לי גב איתן, אני שמה קצוץ על כל מי שמטנפים עליי וממציאים עליי. על בעלי, עליי,
כל תחקיר שאני עושה מטריף אותם. תגידי, אם זה היו תחקירי סרק, היו משקיעים בזה, עיתון הארץ את כל הגייסות שלו, וכל הרעלנים בטוויטר את כל הגייסות שלהם, וגדעון סער את כל הבוטים שלו שממונים על חשבון הציבור, אני שמה עליהם קצוץ. את יודעת למה? למה? ולא כל המתבכיינת כמוכם. אמרו לי, התקשורת, שיקפצו. למה? כי אני עובדת בשביל הציבור, גם אתם צריכים לעבוד בשביל הציבור. אני עובדת בשביל הציבור. בשביל הציבור, גברתי. איילה. זה הכל. אני לא אוהב. ולא להגיד, התקשורת ככה, התקשורת ככה. לא, לא. זה מה יש. לא, לא, עם זה אני לא... גברתי, את לא יכולה לחנך את התקשורת. עם זה אני לא מסכימה. את לא יכולה להעלף את התקשורת. לא, אני לא יכולה. כל אחד יושב בבית שלו יגיד, זה את ערוץ הרעל הזה, אני לא רוצה לראות. אני רוצה לראות ערוץ הגון. שמביא את כל הקולות. אני רוצה לראות עיתונאית שמביאה את כל הקולות. גם אני. יפה, אז תפסיקו לקטר, תתחילו לעבוד ולתת בראש. אני לא חושבת שזה לקטר, ואני לא חושבת שזה התבחינות, ואני לא חושבת שזה קורבנות. אני מצטערת, איילה, אני חולקת עליך מכל וכל. טוב, אלה דברים רציניים. אין לי בעיה, אין לי בעיה שחולקים עליי. אני רק אשלים. אלה דברים רציניים מאוד. היד שמנענת את עריסת התודעה הציבורית, נקטה צד והתגייסה על מלא. כשאני רואה את האחים שלי מוטרפים משנאה ברחוב, כשאני רואה את האחים שלי שגדלתי איתם, שירתתי איתם, למדתי איתם באוניברסיטה, גידלתי את הילדים שלי איתם. אני גרה בכפר כבר למעלה מ-20 שנה. השכנים שלי לא נותנים לי ללכת לקנות חלב במכולת. אני מלווה במשטרה ובניידת כשאני יוצאת 10 מטרים. זה חמור. זה התקשורת. זה לא התבכיינות, זה לא קורבנות. זה התקשורת. זה התקשורת שלוקחת רפורמה למען העם. רגע. למען העם, על ידי העם, שנבחרה באופן הכי דמוקרטי שיכול להיות, והופכים אותנו לדיקטטורים, ואותי לשרת התעמולה ולגבלס, זה מה שקורה. ולא, זה לא התבחינות, כי אני לא בוכה על עצמי. אני בוכה על 64 מנדטים שאמרו, די לדיקוי. די, די, די לדיקוי. אבל לא, השולחן לא אשם. והם נכנסים היום כדיקטטורים. אבל אי אפשר להכליל. אתם כל הזמן מדברים בהכללות, לא כל התקשורת, ולא טוב להכליל את כל התקשורת. יש מובלעות. בסדר, תראי, יש פלורליזם רב בציבור, יש סגנון כזה ויש סגנון כזה, כל אחד בבית יש לו שלט, וכל אחד בוחר במה לצפות. אין ספק שתמיד, תמיד הייתה טינה לליכוד, במרבית כלי התקשורת. זה נכון, זו עובדה, זה ידוע, וזה נכון, הממשלה הקודמת טופלה בכפפות של משי. אבל נבחרו... ובכל זאת נבחרתם. ראית? בכל זאת הם הפסידו את הבחירות, למרות כל הפרגונים וכל העצימת עיניים, ואף אחד לא ספר לאן הם טסים, וכמה הם מבזבזים, ואם יעס לפרסם כמה הוא מבזבז בנט, אז שחטו אותך. נכון. בפרבדות למיניהם. אז מה? אפשר, אבל כן. אפשר לשאול את השרה גלית שאלה. הקמפיין, שהוא קמפיין מקצועי, שמתחולל כרגע ומביא לחרדה גדולה בציבור הישראלי, יש בו גרעין שאנחנו כבר מכירים אותו, מהדגלים השחורים ומחאת הקורונה וממתווה הגז וכולי, אבל עכשיו החרדה היא מתרחבת והיא גלית. אבל קורה משהו שהוא מעבר לגלים בתוך המדינה, זה יוצא החוצה ומוציאים את דיבת הארץ רעה. ונשאלת השאלה, האם יש לך כלים היום, האם נותנים לך לבצע משהו גם בחוץ? שאלה סופר רלוונטית, כי שלשום ביקשתי תחינה מהייעוץ המשפטי לעשות הסברה באנגלית כלפי חוץ על מה שקורה כרגע בישראל, כדי שמשקיעים לא יברחו, כדי שאנשים לא יאבדו את הרצון להגיע לכאן, כדי שישראל לא תאבד את המנדט היוקרתי שיש לה כרגע בעולם. עדיין לא קיבלתי תשובה, אני נוטה לחשוב שהתשובה תהיה שלילית. שרה דיסטל, בקצרה, אנחנו הולכים ל... ממה שאת שומעת מאחורי הקלעים, אני מקווה שהם משתפים אותך. אנחנו הולכים לסוג של פשרה, או שאין עם מי לדבר? כמו שאמרה מזל בתחילת המשדר, כאן יש פה שלושה תהליכים ביקומים מקבילים. אתם, המחאה ומתווה הנשיא. תהיה פשרה, זה כמעט אוקסימורון, אבל פשרה חד-צדדית. רוטמן מתכוון לרכך את הרפורמה כדי ש... באיזו נקודה, למשל? אני לא יודעת, והוא גם לא אמר לי, אבל אוקיי. הוא כן הודיע, והוא הודיע את זה גם מול המיקרופונים, והוא גם דיבר איתנו. הרפורמה הולכת להתרכך, יש איזה שהם פערים בינו לבין לוין. אני שוב חוזרת ואומרת, מדובר בסופו של דבר ברפורמה שמציבה לשולחן את האיזונים והבלמים בין הרשויות. הוויכוח עליה הוא לגיטימי, אבל זה בטח לא סוף הדמוקרטיה. זה הפערים בין דמוקרטיה מהותית לדמוקרטיה של העם, איפשהו בהם. רק דבר אחד באמת חשוב לסיום. אני לא יודעת איך זה מתחבר לדברים שאמר פה פרופסור רבי, זה מתחבר לדברים שנאמרים פה. כאילו, אנשים באמת
בתוך ים של בורות, ובתוך ים של שקרים. והסתה. ואיכשהו, אבל גם, אולי אתם גם צריכים לברור את המילים, לאו דווקא לצטט איזה ציוץ של שבירת רגליים וידיים בהתנתקות, שזה היה דבר נוראי להגיד אותו אז. לא, זה היה, זה היה, לא כחס וחלילה, אני שנים יוצאת נגד אלימות משטרתית, גם כשזה מופנה לחברה הערבית ולאתיופים ולימים, אני לא מבדילה. אני גדולת המבקרות של האלימות המשטרתית מאז ומתמיד. העליתי את זה לא כדי שחס וחלילה יעשו את זה להם, כדי לשקף את זה, שיש פה אזרחים מוגנים. השרה דיסטל, תודה שבאת לאולפן שלנו.